תפילין, תהיה מחובר לקדושה, תהיה מחובר לתפילה בציבור, בן אדם, אנשים, רבותיי, אני אומר לכם, אנשים לא מבינים מה זה תפילה. אנשים לא מבינים מה זה כוח של תפילה בציבור, אין לכם מושג. מה זה כל אמן, מה זה אמן יש ורבה, מה זה ברכו את השם המבורך. מי שלא... הבן איש חיים מביא בשם המקובלים שמי שלא אומר, עונה ברכו. כל יום. אין נשמתו נתקנת באותו היום. מישהו מאיתנו מבין מה זה נשמתו נתקנת? היינו בשמיים. כשאתה תגיע למעלה ואתה תראה מה הפסדת, אתה תקרא את עצמך, אתה תקרא את הבשר שלך. יכולתי להיות כמו כולם, גם אני יכולתי, למה לא עשיתי את זה? אני ויתרתי לעצמי יותר מדי. אני לא יכול, אני לא מסוגל, אני לא בנוי, אני לא פנוי, אני לא מנוי, אני לא קנוי. די כבר, נו. למה אתה חושב שאתה לא יכול? מה שאתה עשוי מחומר אחר ממני? למה אני יכול ואתה לא יכול? למה אני מסוגל לא לדבר בתכנס ואתה כן לא מסוגל? למה? למה אני מסוגל ואתה לא מסוגל? תגיד לי, מה ההבדל ביני לבינך? למה אני יכול לשבת ללמוד ואתה לא יכול לשבת ללמוד? ספר לי אתה. למה אני יכול ללמוד לשמור שבת ואתה לא? אין דבר כזה, אח שלי. אתה בדיוק כמוני. אתה פשוט לא מאמין ביכולות שלך, אתה לא מאמין בכוח שהשם יכול לתת לך. נכון, אתה צודק, נכון לעכשיו, אתה לא מסוגל לשמור שבת. למה? מה זה לא מסוגל? תסתכל על המילה מסוגל, אנשים אפילו לא מבינים מה זה לא מסוגל. לא מסוגל זה לא יכול. לא מסוגל זה לא הסתגלתי, לא התרגלתי. נכון, אז תתרגל, תהיה מסוגל. מה זה מסוגל? מסוגל מלשון לסגל, להרגיל, אז תתרגל. איך שהתרגלת לא לשמור שבת, תתרגל כן לשמור שבת. איך שהתרגלת לא להתפלל, תתרגל כן להתפלל. שואל אתכם שאלה רבותיי, אדם אומר, אני לא מסוגל ללכת עם כיפה. אתה לא מסוגל, אתה יכול לא רגיל. התרגלת, דוגמה, נדבר על אחד שכבר מסוג, ראוי לשים כיפה, אוקיי? כבר שם כיפה. יום, יומיים, שלוש, קשה לו, מסתכל, מסתכלים עליי, לא מסתכלים עליי. פדיחו, אני משתתף, מי מת? אני משתתף. לך שתתף, לך, לך שתתף, לך, מה אתה שתתף, מה אתה רוצה? מי מת? אני משתתף, מה אתה משתתף? מי מת? יצר הרע מת, לך. אז אני הולך עם קושי בהתחלה, אני אשאל אתכם שאלה, שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, חצי שנה, בסדר? אתה מסוגל ללכת בלי כיפה? איך שאופל לך כיפה? אולי, אני לא יכול, איפה כיפה? אני מרגיש כאילו אין לי ראש. איפה כיפה? הבנת מה זה הרגל? לפני זה התרגלת לא, עכשיו התרגלת כן. הכל זה עניין של הרגל. אחרי שהתרגלת זה חלק ממך. רבותיי, שנבין. הקדוש ברוך הוא רוצה אותנו אצלו. קרובים אליו. שקרובים לתורה, שקרובים לשבת, שקרובים לתפילין. מן דקריב לאורייתא, קריב לקודשא בריחו. מי שקרוב לתורה, קרוב לקדוש ברוך הוא. מי שרחוק מהתורה, רחוק מהקדוש ברוך הוא, רחוק.